עדכון מהפרדס של אורי. בוא נראה מה קורה פה היום. נשמע שיש הרבה התרחשות. סוף כל סוף הגיע לאורי רסק היער שחיכינו לו כל כך, ובואו נראה איך פיזרו אותו בשטח. וואו, איזה הבדל. שטח עם רסק יער, משנה אותו מהקצה לקצה. תראו איזה יופי, זה רסק ממש אורנים מקקל. אפשר לראות את החתיכות, אפשר לראות את הגריסה. נהדר, איזה ריח. טוב, אז פיזרו פה, התחילו לפזר היום רסק יער, נראה נהדר. רסק יער של אורנים מקקל שהשגנו מסעית, שפכו פה בערך 20 קוב על שטח של 200 מטר, זאת שכבה של בערך 10 סנטימטר גובה. דיברנו על היתרונות של רסק יער. הוא מעשיר את האדמה, הוא שומר על החוט, הוא מחזיק קרקע, הוא מונע סחף, הוא מקיים מיקרואורגניזמים. פשוט פתרון מושלם לעלות הפוריות של הקרקע, במיוחד בשטחים גדולים, וגם למחזר פסולת כמובן. יכול להיות שיהיו לו נביטות בשטח של אורנים, אבל אפשר בקלות לזהות את הנבט הצעיר וישר לעקור אותו. אין חשש שפתאום יצוץ פה אורן. אז בואו תראו איזה יופי, איך השטח נראה.